חברים יקרים, מסעדות הפועלים הטובות הן באמת קלאסיקה, גורמה, יהודי אותנטי. המחיר עבור הפועל הממוצע יכול להיות קצת גבוה, אבל הבינוי והכוונה מוכיחים את זה. למה שהמועצה לא לאפשר לנו סיפורים בעמוד הפייסבוק של תוכנית חיסכון, מחר וישם בסטה, מיד המהדרה המרכזית עניינית של להתראות. צ'רניחובסקי, בצלם, הכי גאוני שיש, כוכבית 6540. ערב טוב, הנה תחזית מיליארדי למספר ירדים בעולם, ששחרר ב-22 מעלות, במומבאי 32, בנקוק 33, ובתהיה נעים, בגיל, ברומא, כן, הרבה שם 26 מעלות, בתחתית 24, מוסקבה, מונן סלטיס, 13 הלילה 23 מחר, האודישנים לעונת הסטופ של כוכב נולד נאלצים השנה לחזור ברחבי הארץ. אחרי שעסקנו כמה כישרונות חדשים, לא פחות. אדם אפטר, שהוכיח לנו שאף פעם לא מאוחר לחלום. וגם האודישן שגרם לשופטים ללכת כתחום לטבע. אני חושבת על יד השולחן, שהוא מאוד מאוד רציני השולחן שלי, שאני לא נתתי כל מיני שטויות. באמת יכול להיות שאם לא הייתי מקבלת מחמאה כזו ואת הפרס, אז לא הייתי עוזרת וכן יד, זה נורא קשה לכתוב. החלטתי שהסיפור הזה שהוא קיים בי כל השנים, יש לי איזושהי התחייבות לספר אותו. פשוט כתבתי את השיר על ליבי, לא דיברתי המקורות, לא עשיתי תקציב, אמרתי, אני בא, אמת דיברתי. אבל אני לא רואה את עצמי ניצולת שואה, האמת שאני מרגישה את עצמי של השואה. צריך פרס בתרבות. כבר 60 שנה בשביל התזירה. הערב בחדשות, בלעדי, גבי אשכנזי מגיב לראשונה לכתב האישום. האחריות הזאת, הוא לא להיות בפקר, אז אני יכול לקבל אותו. 7 מודיעין 1443 Sure.
קשר להגיש נגדו כתב אישום בפרשת המרמרה, ואומר, אני מדבר עם החיילים, ואם המחיר זה לא לנסוע לטורקיה, אני מוכן לשלם את זה. יש להשמיע את זה גם על איזה שאלה שלא את הפליטים. אני לא שומע מבינים. קרן רש"י שבראשה הוא עומד תומכת במפעלי חינוך בעיקר בפריפריה, אבל האירוע הוא בלילה בים סביב המרמרה לא מרשה, עכשיו יש כבר תביעה טורקית. אתה צריך לדעת שחיילים יכולים פה בשביל מסילה מודבקת, אנחנו לא יכולים לאפשר כניסה של ספינות